את העוגיות האלה למדתי מהפינים שהתגוררו בקיבוץ מעלה חמישה. היה לנו בקצה הקיבוץ את קריית פינלנד. זה היה מין כפר קטן של יהודים נוצרים שבאו לחפר על העוולות של ישו, ובערב חג המולד כל הקיבוץ התכבד והגיע לשם. היו מגישים את העוגיות האלה שיש בהם ים של תבלינים. היינו הולכים לסאונה ולומדים לעשות מוביילים מקש. נתחיל. מנפים ביחד שתי כוסות ושלושת רבעי של קמח. חצי כוס של קמח תפוחי אדמה, סודה לשתייה. את החבורה הזו אני מנפה. ועכשיו, אני מכניסה ציפורן. רבע כפית אל תחון. זנגביל, משהו כמו 2.5 כפיות, 1, 2. יש עוגיות שבהן הזנגביל שער סולו, כמעט ואין תבלינים אחרים, אבל זה באמת מתכון מהטובים שנתקלתי בו. פלפל שחור, טחון דק, חצי כפית. קינמון טחון, שתי כפיות. קינמון, אתם תרגישו את זה כשהוא טהור, שהוא באיכות טובה. יש לו בריח משהו יותר מורכב מהקינמון הזול. קינמון 100% טהור. מי עוד שכחתי? אגוז מוסקט. בעדינות אני מערבבת את כל החומרים היבשים. ועוברת למיקסר. יש לי פה 225 גרם חמאה, סוכר חום, חצי כוס, שליש כוס סוכר לבן. עכשיו במהירות בינונית, דרגת 4, אני מקציפה. אני עוצרת רגע בשביל לא לצרוך לכם את האינפורמציה על המולאסה. אנחנו מדברים בעצם על סירופ מרוכז של מיץ קני סוכר או מיץ סוכר סלק, שבעצם מרכזים אותו והוא מביא איזו מרירות ועומק לתוך הטעם של העוגיות. אל תוותרו. לאט לאט נתחיל להכניס את החומרים היבשים פנימה. זה יופי של מיקסר, כי הוא גם מערבל וגם אוסף את כל החומרים מהדפנות. בשלב הזה, מה שבעצם אנחנו עושים, אנחנו מעבירים את הבצק למקרר. יש לי פה בצק שהרסתי בתוך נייר אפייה ושלחתי למקרר, ועכשיו אני פשוט משחקת איתו. מה שחשוב, בגלל הכמות הגדולה של החמאה, זה הולך עוד להתפשט, לא להצמיד אותם, לתת להם מרחב להתפשט. אז למדתי מאפיינים את המתכון הזה, וגם שיר ילדים על סוס. הומני היי, הומני היי, הופוטוטי הומני היי. עכשיו אני יודעת שאני אפגוש איזה פינית או פיני ברחוב, והם יגידו שהם שמעו אותי שרה, וזה לא בדיוק המילים, שדברים הוצאו מהקשרה, וזה לא סוס. התנור הזה מגיע מ-0 ל-180 מעלות תוך 3.5 דקות. זה אומר שהוא מתחמם כמעט מהר כמוני. אוקיי, 180 מעלות מראש, 3 דקות, וואבאס.
אני מניחה להן להצטנן עכשיו רגע, ומכינה איזשהו קרם. האמת שאפשר גם לאכול את העוגיות האלה ככה, ממש זה עניין של דקות וזה יהיה יופי. אבל אני רוצה לתת לכם עוד הצעה. 200 גרם שוקולד לבן עם כמות זהה של שמנת. זו קלחת מינרוסטה, חומר שיודע להעביר חום. ברגע שהשוקולד והשמנת נמסים זה בתוך זה והופכים לאחד, מורידים מהאש ושולחים רגע למקרר. זה בעצם שמנת ושוקולד שהיו במקרר. עכשיו אני מתחילה לטבל. אני שמה פה חצי כפית וניל באיכות טובה. זו המצאה שהמצאתי למתכון הזה, אני ממש גאה בה. אלה פרחי ביסקוס מיובשים, שאני טוחנת ביחס שווה עם סוכר. זאת אומרת, נגיד כף היביסקוס עם כף סוכר. זה טעים בטירוף. אני משתמשת עכשיו בכפית, אני מכניסה פנימה, ואני בחרתי לשים פה כוס אספרסו קצר. יש בעולם כמובן, יש אספרסו בכל מיני טעמים שמיועדים לקינוחים. אני מעדיפה להביא את הטעם המר הנקי, אספרסו עם כוח. אלו עוגיות אחרי שהן התקררו כבר, ואז אני פשוט לוקחת, טובלת ומניחה. אלה עוגיות שזיגגתי מבעוד מועד. האמת טעים. ברגע שאתם רואים את סנטה קלאוס, תציעו לו אחת. ערוץ האוכל